שלום יוטיוב, כאן אריאל וערן בפרק השלישי. היום נלמד אתכם איך מעלים סרברים מאתר שממש פשוט להורדה. שימו לב. אני רק רוצה להראות לכם שאני לא מרמה אתכם, ויש לי פה המון סרברים טובים שעובדים, כמו למשל Call of Duty וסרבר של כל מיני משחקי Survivor ודברים כמו זה. דבר ראשון שצריך לפתוח זה גוגל כרום כמובן, או אינטרנט רגיל, אני יותר אוהב גוגל כרום. לרשום שם באנגלית פלנט, אצלי זה מופיע כי כבר רשמתי את זה המון פעמים, אבל בעיקרון צריך לרשום את זה וזה לרוב לא מופיע. אני אייט את האותיות של פלנט מיינקראפט, זה P-L-A-N-E-T M-I מההתחלה P-L-A-N-E-T רווח M-I-N-E-C-R-A-F-T. אוקיי? אתם לוחצים Enter. האפשרות הראשונה שיש לכם זה פלנט מיינקראפט. יש לכם באתר הזה בעצם, רגע אני אשים את זה על מסך שלהם. יש לכם פה המון אפשרויות, זה לא רק. יש לכם כאן אפשרויות להמון סקינים. לעלות, נראה לכם את זה במדריך אחר. יש לכם כל מיני פאקס, גרסאות שונות. יש לכם מודים, יש לכם בלוגים של אנשים שאתם אוהבים מיוטיוב או משהו, אבל שקשורים למיינקראפט. ובואו נלך לחלק העיקרי, שזה בעצם הסרברים. פה למעלה יש לכם המון אפשרויות, ויתרתי 3 אפשרויות עם חץ למטה. יש איזה שרתים אתם רוצים שזה יהיה, שזה הכי שמאלי. יש שרת פקטיון, PvP, טם, PvP, כל מיני כאלה. יש לאיזה גרסה שזה באנגלית ורסיון אתם רוצים. 1.1, 1.3, 1.7.4, 1.72, 1.5, כל הגרסאות. והאמצעי זה מאיפה הגיע הסרבר, מאיזה ארץ הוא הגיע. אני בכללי שם את זה על כל הארצות, כי ככה זה הכי טוב. מופיעים לכם כאן המון סרברים. אני מציע לכם שיטות שהסרבר יהיה טוב, זה שיהיה רשום למטה בתוך סוגריים באדום, בצד ימין כמה שחקנים אפשר שיהיה בתוך הסרבר וכמה משחקים. אני מציע שיהיה לפחות מעל 20 בצד השמאלי של הסוגריים. בואו נראה. אני בסוף הנה אתם רואים פה. טוב. עכשיו אתם חייבים לבדוק שזה לגרסה שלכם. כאן זה 172 רשום לכם. אם זה טוב לגרסה שלכם, אתם הולכים לרב משתתפים, הוספת שרת, רושמים את השם של השרת שאתם רוצים, ואז רשום פה connect with. אתם צריכים להעתיק את הכתובת הזאת, כאן אני מקיף אותה עכשיו. אפשר לעשות קונטרול C, הכל עובד. מעתיקים אותה לפה, סיום, והופ, יש לכם עוד שרת. זה בעיקרון ככה מעלים שרתים. יש שרתים מגניבים, כיפים, וכאילו יש המון מגוון. יש פה עוד המון עמודים גם כאלה של סרברים. יש פה המון. אוקיי, אז עכשיו אני אתן לכם דוגמה לכמה סרברים שממש טובים. אני אשים את הפתק ככה, כאן, מול המסך, כמה שניות. ואלה הכתובות. יש כאן סרברים מאוד טובים. אולי תתקשו טיפה להבין, אבל אתם יכולים לעצור את זה ביוטיוב, ואז יהיה לכם, שאתם רואים לעצור עכשיו, ואז יהיה לכם זמן.
רק שנייה, יש גם בצד השני. זה טעות. זה שרת טוב. כאן רשום לכם למטה, איפה שהאצבע שלי. רשום משם. אחת. היה פה עוד פתק. כנראה נעלם לי. טוב, אז בעיקרון ככה מעלים סרברים. ניפגש בפרק הרביעי. ביי!